אוקיי, עכשיו תחזיקו חזק שלא תיפלו, כי אתם הולכים לקבל ממני טיפ שיעזור לכם להיות אלופים באפייה. והטיפ הזה, כן, מוכנים? נקרא כדור פורח. עכשיו אני מסביר. בכל אפייה שאנחנו הולכים לעשות מעכשיו, אנחנו נתייחס לבצק שלנו, ואנחנו נתייחס למאפה שלנו כאל כדור פורח. מה הכוונה? כדור פורח עשוי מיריות בד, עשוי מרצועות, עשוי מחבלים, בתוכו יש אוויר חם, משמע גז שמתפשט, אוויר חם שמתפשט, רוצה להתנדף, רוצה לצאת החוצה, ויש לנו את הכדור שמחזיק אותו ומונע ממנו לצאת החוצה. יש לנו את הרצועות והחבלים ששומרים על איזושהי צורה